כלב, איה האיש? יפה. נתן, איה החמורים? יפה. חמורים. דבורה, איה האישה? יפה. רבקה, איה הפר הקטון? איה הפר הקטון? טוב, הפר הקטון. יעל, איה העז הגדולה? איה העז הגדולה? יפה, זאת העז הגדולה. יפה. כלב, איה הגמלים הקטנים? איה הגמלים הקטנים? הם חמורים גדולים. איה הגמלים הקטנים? יפה, הם הגמלים הקטנים. טוב מאוד. נתן, איה הפרה? יפה, הפרה הגדולה. יפה. כלב, קח את הגמל הגדול. איה הגמל הגדול? זה חמור גדול. איה הגמל הגדול? יפה, יפה. תן לי את הגמל. יפה, טוב מאוד. דבורה, קחי את הפרה הגדולה. יפה. תני את הפרה ליעל. טוב מאוד. יעל, תני את הפרה לנתן. טוב, קחי את הסוס הקטון. קחי את הסוס הקטון. טוב, יפה, זה הסוס הקטון. נתן, קח את הגמל הגדול. איה הגמל הגדול? בידי, בידי הוא, קח, יפה. תן את הפרה הגדולה לרבקה. טוב מאוד. רבקה, קחי את החמור הקטון. זה חמור גדול. קחי את החמור הקטון ואת הגמלים הקטנים. יפה, יפה. איה הגמל הגדול? ביד נתן. יפה, איה הסוס הקטון? ביד יעל. איה החמור הקטון? ביד רבקה. יפה. תנו לי את כל הבהמה. תנו לי. יפה. טוב. כלב, קח את העז הגדולה. יפה. תן את העז לדבורה. טוב מאוד. דבורה, תני את העז לנתן. טוב. רבקה, קחי את הסוס הגדול. יפה. כלב ונתן, קחו את החמורים הגדולים. קחו את החמורים הגדולים. יפה, יפה. תנו את החמורים ליעל. תנו את החמורים ליעל. טוב, טוב מאוד. דבורה, קחי את הפרה הגדולה. כלב, קח את הסוס הקטון. רבקה, תני את הסוס לחלב.
יפה. יפה. דבורה, תני את הפרה הגדולה לנתן. יעל, תני את החמורים הגדולים לחלב ולנתן. יפה. תנו לי את כל הבהמה. יפה. רבקה, קחי את הסוס הגדול. טוב, שימי את הסוס בדרך. יפה. טוב, נתן, קח את העז הגדולה. יפה. שים את העז על הבית. טוב מאוד. טוב. יעל, קחי את החמור הקטון. יפה. שימי את החמור אחרי הסוס. אחרי הסוס. זה לפני הסוס, אחרי הסוס. יפה. אחרי הסוס. טוב מאוד. החמור אחרי הסוס, והסוס לפני החמור. טוב. דבורה, קחי את הגמלים הקטנים. יפה. שימי את הגמלים לפני הבית. טוב מאוד. יפה. כלב, קח את הגמל הגדול. זה חמור גדול. קח את הגמל הגדול. יפה. שים את הגמל בבית. טוב. טוב מאוד. נתן, קח את האישה. יפה. שים את האישה על העז הגדולה. שים את האישה על העז הגדולה. איי העז הגדולה? יפה. זאת העז הגדולה על הבית. טוב. טוב. שים את האישה על העז הגדולה. יפה. העז גדולה מאוד. גדולה מאוד. יפה. רבקה, קחי את האיש. יפה. שימי את האיש תחת הסוס הגדול. שימי את האיש תחת הסוס הגדול. איי הסוס הגדול. זה הסוס הגדול. זה לפני הסוס. שימי את האיש תחת הסוס הגדול. יפה. טוב מאוד. האיש תחת הסוס. יפה. יעל, קחי את החמורים הגדולים. טוב. שימי את החמורים בשדה. יפה. יפה. דבורה, קחי את הפרה הגדולה. יפה. שימי את הפרה ליד החמורים הגדולים. ליד החמורים הגדולים. זה לפני החמורים. ליד החמורים. זה אחרי. יפה. ליד. ליד. טוב מאוד. הפרה ליד החמור. טוב. כלב, קח את החמור הקטון. יפה. שים את החמור אחרי הבית.
לשים את החמור אחרי הבית. יפה! יפה, החמור אחרי הבית. טוב. נתן, קח את הפר הקטון. יפה. שים... זאת הפרה הקטנה. היה הפר הקטון. יפה, טוב. טוב. שים את הפר במדבר. יפה. יפה. רבקה. קחי את הפרה הגדולה. טוב. שימי את הפרה על ראש דבורה. יפה. טוב מאוד. תני לי את הפרה. יפה מאוד.